גו. בקעתי מביצה. קרה לי לא מזמן שבקעתי מביצה. קמתי בבוקר, הביצה נסדקה, וגיליתי שבסוף בקעתי מביצה. מה שלומכם? היום נעשה קטע ידוע מתוך מערכון של מישהו. לא יודעים מי יצא את המערכון, אבל הוא מצחיק. אז אני אבקש מהמצלמה שתיקח את זה לשם, ואנחנו נבוא. אני רוצה גם להכיר 3 אנשים שקשורים אליי. שירה, ניב. שירה זאת תצלם את הסקיר, שהיא יכולה לצלם את עצמו. כן, בואו. אבל תראו את הרגליים המושלמות שלי. אולי אתם תבינו מה הסרטון הזה. אתם מכירים? אולי לא. עמוד. אנחנו מתחילים לסלם. עד כמה היה? 3-2. לא, אני כמו 3-2. 3-3. זה לא היה, באמת שזה לא היה, באמת שזה לא.